כן, אתמול למדנו כאן את הגמרא במסכת סנהדרין, ק"ז גם נמצאת במסכת סוטה מ"ז. דיברנו לעולם תהיה שמאל דוחה וימין מקרבת, דבר חשוב מאוד בהנהגת האדם. דיברנו קודם כל על אלישע. אלישע חלה את חוליו אשר ימות בו. הגמרא אומרת, אלישע הנביא, היה נביא גדול, תלמידו של אליהו הנביא, בכל זאת נענש וחלה בגלל 3 דברים. 2 דברים בעצם שהביאו לכך שהוא חלה את חוליו השלישי. אבל אומרת הגמרא, למה הוא היה חולה? 1, בגלל מעשה שהוא קילל את התינוקות. אמנם התינוקות האלה הם פגעו בכבודו, בכל זאת גירת דובים בתינוקות נענש על זה. כמו מידת הדין, שהוא התנהג במידת הדין עם התינוקות, גרם לו את חוליו. אחר כך הגמרא אומרת על גחזי. אותו דבר עם גחזי, אף על פי שגחזי היה רשע, וכתוב שאין לו חלק לעולם הבא במשנה בסנהדרין. כל זה, הוא עשה הרבה דברים, לא דבר אחד ולא 2, בספר מלכים. יש כמה סיפורים שהוא היה חולק על רבו. והכי גרוע זה היה, אולי זה היה הקש ששבר את גב הגמל, המעשה עם נעמן, שהוא כביכול גרם לחילול השם, הלך לקחת ממנו את הכסף. בכל זאת, אומרת הגמרא, לא כאלישע שדחפו לגחזי בשתי ידיו. בגלל שדחפו בשתי ידיו, כתוב בסוף, וילך אלישע דמשק. מה יש לו לעשות בדמשק? למה הלך? אמר ביוחנן שהלך לחזור לגחזי בתשובה, ולא חזר. זאת אומרת, אלישע הנביא ראה צורך להחזיר את גחזי בתשובה, כבר עבד עבודה זרה, יצא מהדרך לגמרי, ולא חזר. אמר לו, חזור בך. אמר לו, כך מקובלני ממך. כל מי שחטא והחטיא את הרבים אין מספיקים בידו לעשות תשובה. הוא מאשים את רבו בזה שהוא לא חזר בתשובה. בעצם מונח פה הרבה דברים שאנחנו בעוונות הרבים רואים אותם בדור שלנו גם כן, שתלמידים שיוצאים מהדרך בסופו של דבר מאשימים את רבותיהם. אתה אמרת, אתה עשית, ככה הם מוצאים תירוצים לעצמם. שואלת הגמרא, מה הוא עשה כל כך חמור? אומרת, הוא לקח אבן שואבת, איזה מגנט מסוים, תלה בו את חטאת ירבעם, את העגל של ירבעם, בין שמיים לארץ. ויש אומרים, שם שם בתוך הפה שלה, והייתה מדברת, אנוכי ולא יהיה לך. איקא דאמרי רבנן דחה מקמא. יש אומרים שהסיבה שגחזי כל כך כעס עליו, הוא דחה את החכמים ממנו. כלומר, הוא גרם לתלמידים שלא יבואו ללמוד. וכתוב, ויאמרו בני הנביאים אל אלישע, הננה המקום שאנחנו יושבים שם לפניך צר ממנו. כלומר, אחרי שאלישע יצא מבית מדרש, בית המדרש התמלא בתלמידים. אז מה היה לפני כן? לא היה תלמידים. למה לא היה? כי גחזי גרם להם שלא ייכנסו. בירושלמי, גם מסכת סנהדרין, מוזכר שמה הוא היה עושה? הוא היה יושב בחוץ. הוא לא היה נכנס לישיבה, וככה היו מזלזלים בלימודים, בשיעורים של אלישע, ולא היו נכנסים. אחרי שהוא גירש אותו, נכנסו התלמידים. אז לכאורה, כן, זו עוד סיבה טובה לזרוק ילד, להגרש ילד שהוא מפריע בבית מדרש וגורם לאנשים אחרים לא ללמוד או שלא לבוא לישיבה. לפעמים יש ילד אחד שהוא תפוח רקוב, מקלקל אחרים, גורם לאחרים לא ללמוד, כל מיני דברים כאלו. זה לכאורה מה שקרה עם גחזי, בגלל זה הוא גרש אותו. אבל
בכל זאת נענש. בכל זאת אלישע נענש, שחלה את חולי אשר ימות בו. מה? למה? דחאו בשתי ידיים. דחאו בשתי ידיים. נכון. לפעמים מגיע מצב שאין ברירה, צריך לדחות, אבל צריך לעשות את זה ביד אחת, לא בשתי ידיים. תכף נראה. אולי מה הכוונה? מה זה שתי ידיים? כן, בוא נראה. עוד סיפור הגמרא מביאה, שאותו דבר היה עם יהושע בן פרחיה. יהושע בן פרחיה, מה היא? כדאבה כקטיל ינאי מלכה לרבנן. ינאי המלך הרג את החכמים. אולי רק אם אפשר, מסכת קידושין. הגמרא מספרת, בשעה שינאי המלך הרג את החכמים. יש כמה גמרות בעניין של ינאי המלך, סתם שחשוב לדעת. אחד, זה מסכת קידושין. מעשה בינאי המלך, שהלך לכוחלית שבמדבר, וכיבש שם 60 כרכים. בחזרתו, שמח שמחה גדולה. עשה מלחמות וניצח. שמח. וקרא לכל חכמי ישראל. אמר להם, אבותינו היו אוכלים מלוכים, בזמן שהיו עסוקים בבניין המקדש. אף אנו נאכל מלוכים, זכר לאבותינו. והעלו מלוכים על שולחנות של זהב ואכלו. רואים שהיה לו כבוד לחכמים, הזמין אותם לאכול ולשמוח איתו יחד. ינאי המלך היה מהכהנים של החשמונאים. אז הוא הביא מלוכים, אומר רש"י, ירקות מסוימים, נקראים קקולי. אז הוא אומר, כשהיו עסוקים בבניין בית שני, שבאו מן הגולה והיו עניים, והיו מוציאים הוצאות במלאכה, אז אכלו מלוכים. אף אנו נאכל מלוכים להיות זכר לעוני אבותינו, ולהודות לפני הקדוש ברוך הוא שהצליחנו והעשירנו. בואו נעשה סעודה אחת של ירקות זולים, וככה נזכור את הניסים שהשם עשה לנו, שעכשיו אנחנו עשירים. אז זכר לאבותינו שנכנסו בבית שני, שלא היה מה לאכול. זכר לימי הצנע, איך שאומרים. ואכלו. והיה שם איש אחד לץ, לב רע ובליעל, ואלעזר בן פוירא שמו. ויאמר אלעזר בן פוירא לינאי המלך. ינאי המלך, ליבם של פרושים עליך. אתה חושב שהחכמים האלו שמחים בך, שניצחת, שאתה מלך? הם בכלל לא סוברים שראוי לך להיות מלך, אתה כהן. הם בכלל נגד כל השלטון שלך. כל השלטון שלך זה שלטון מורד במלכות שמיים. מה אתה חושב? שהם אוהבים אותך? ומה אעשה? אז איך אני אדע? מי אמר שאתה צודק? ככה אומר רש"י. ומה אעשה לידע שכנו? אולי אתה סתם מעליל עליהם, אולי הם אוהבים אותי. הקם להם בציץ שבין עיניך. אומר לו, אתה כהן, נכון? קח את הציץ ויעמדו על רגליהם, שהשם כתוב בו, והם יגלו את ליבם, למחות בך. טוב, מה קרה? הקים להם בציץ שבין עיניו. הקים להם, זאת אומרת, הקים אותם מהכיסא. ברגע שהוא שם את הציץ על הראש, כולם קמו. היה שם זקן אחד, יהודה בן גדידיה את שמו. ויאמר יהודה בן גדידיה לינאי המלך. ינאי המלך, רב לך כתר מלכות. הנח כתר כהונה לזרעו של אהרון. למה אתה רוצה גם להיות מלך וגם כהן גדול? שהיו אומרים, אמו נשבית במודיעין. זאת אומרת, יצא עליו שם רע, שאמו נשבית במודיעין. אומר רש"י, לכך מחובו,
שהיו הפרושים אומרים עליו, אמו נשבית במודיעין, כך שבית חשמונה היה, ושבויה פסולה לכהונה, ונשא אביו, ואמצא חלל. זאת אומרת, היא הייתה שבויה. שבויה היא בחזקת בעולה, בחזקת שכביכול זינתה. אז עכשיו, הילד שנולד ממנה, נקרא חלל. אז ינאי לא ראוי להיות כהן, הוא חלל, הוא פסול. אז החכמים, כאב להם לראות שהוא שם את הציץ על הראש, ומתנהג בכהונה. מספיק לך מלכות, יאללה, תהיה מלך, מספיק לך. בן שבויה היה. בן שבויה. ככה היה שמועה כזו. ויבוקש הדבר, ולא נמצא. בדקו ברות באמת, האם הוא בן שבויה, האם הוא חלל. גילו שלא נכון, הוא לא היה בן חלל. ויבדלו חכמי ישראל בזעם. כעס עליהם המלך. אתם מוצאים עליי לעז? ויאמר אלעזר בן פוירא לינאי המלך, ינאי המלך, הדיוט שבישראל כך הוא דינו, ואתה מלך וכהן גדול, כך הוא דינך? מסביר רש"י. אם זה היה בן אדם פשוט, וטעו ודיברו נגדו, בסדר, יסבול את חרפתו, יעביר על מידותיו. אתה מלך, מלך שמחל על כבודו, אין כבודו מחול, מה אתה תסלח להם? ככה אתה מוחל להם? ומה יעשה הרשע הזה עכשיו? הוא שואל אותו, ינאי שואל את הרשע הזה, מה לעשות? אם אתה שומע לעצתי, רומסם, תהרוג אותה. ותורה מטה עליה, הרי כרוכה ומונחת בקרן זווית. כל הרוצה ללמוד, יבוא וילמוד. זהו מלך ינאי, החשמונאי. הוא רוצה להיות כהן גדול, נראה שהוא תלמיד חכם, נראה שהוא ירא שמיים. אבל מה, פגעו בכבודו? אמר לו, מה לעשות? אמר, תהרוג אותה. מה עם התורה? תורה מונחת בקרן זווית. יש ספרים. אמר רב נחמן בר יצחק, מיד נזרקה בו אפיקורסות. למה אפיקורסות? דאבי ללממה, תנח תורה שבכתב, תורה שבעל פה, מהי? תורה שבעל פה לא הייתה כתובה. איך אפשר ללמוד תורה שבעל פה בלי חכמים? מיד ותוצץ הרעה על ידי אלעזר בן פוירא, ויהרגו כל חכמי ישראל. כן? זה בית שני. זה מלכות חשמונאי. בר מינן, מה שקרה שם. הרגו את כל החכמים. והיה העולם משתומם, כלומר שומם, עד שבא שמעון בן שטח והחזיר את התורה ליושנה. אומר רש"י, איך שמעון בן שטח נשאר? שמעון בן שטח היה אחי אשתו, היה גיס שלו, של המלך, והיא החביאה אותו. כן, היא דאגה להחביא את שמעון בן שטח, וככה הוא ניצל. אז עכשיו, רבי יהושע בן פרחיה מאיפה הגיע? רבי יהושע בן פרחיה היה תלמידו של שמעון בן שטח. אז הגמרא פה מסבירה ששמעון בן שטח אטמין הוא אחטא, איך הוא ניצל? הטמינה אותו אחותו של ינאי. רבי יהושע בן פרחיה איך ניצל? אזל ערק לאלכסנדריה של מצרים. הוא הלך ברח, התחבא באלכסנדריה במצרים. כן, יש עוד גמרא במסכת סנהדרין. בסדר. כן. במסכת סנהדרין גם... זה אחר התלאות, מה שהיה. גם זה אחר התלאות, מה שעשה בן פרחיה. פה הגמרא במסכת סנהדרין מספרת גם כן סיפור מעניין.
שמעון בן שטח, מעשה שהיה עבדי ינאי מלכה קטל נפשה. היה מעשה שהעבד של שמעון בן שטח הרג בן אדם. העבד של, לא של שמעון בן שטח, העבד של ינאי, העבד של ינאי המלך הרג בן אדם. אז עכשיו צריכים לדון את העבד. אבל העבד הוא העבד. איך אפשר לדון אותו? הוא נחשב כמו בהמה של האדון, כמו כלי של האדון. אז מי צריך להביא לדין? את האדון. מעשה שהיה לעבדי ינאי מלכה קטל נפשה. אז העבד הרג בן אדם. אמר לו שמעון בן שטח לחכמים, תנו עיניכם בו ונדוננו. שמעון בן שטח אמר, בואו נעשה דין למלך. שלח לעבדך קטל נפשה. שלחו לינאי המלך, העבד שלך הרג. שלחו שדרי לו. אז הוא שלח את העבד למשפט. שלחו לתא אנט, נמי לאחה. ולתא המלך, בכבודך אתה צריך לבוא לפה. למה? והועד בבעליו אמרה תורה. צריך להעיד בפני הבעלים. יבוא בעל השור ויעמוד על שורו. אתה ויטיב. בא המלך ינאי וישב. אמרו לו שמעון בן שטח, ינאי המלך, עמוד על רגליך ויעידו בך. מה אתה יושב? פה בית משפט. כבוד המלך, כבוד האלוקים שיושב בדין, אתה צריך לעמוד. ולא לפנינו אתה עומד, אלא לפני מי שאמר והיה העולם אתה עומד. שנאמר ועמדו שני אנשים אשר להם הריב. תעמוד. אמר לו, לא כשתאמר אתה, אלא כמו שאמרו חבריך. ינאי המלך אמר, אני לא יודע, אתה מחמיר. אולי החברים שלך יגידו לי אם אני צריך לעמוד. למה? תוספות פה מסבירים שתלמיד חכם שבא לדין לא צריך לעמוד. מפני כבוד התורה הוא לא צריך לעמוד. אז לכאורה קשה, כבוד התורה, אבל חכם שמחל על כבודו, כבודו מחול. מלך שמחל על כבודו, אין כבודו מחול. אז מה פתאום שמפני תלמיד חכם נותנים לו לשבת, ומלך צריך לעמוד? לכן ינאי לא הסכים. תוספות אומרים, כן, למעשה כבוד תורה עדיף. כבוד תורה קודם לכבוד מלך. אלא מה? החכם שיכול למחול על כבודו, זה לא בגלל שכבודו פחות, אלא מפני שכבודו שייך לו. התורה היא שייכת לו, הוא עמל על התורה, אם הוא רוצה יכול למחול. מלך זה לא כבוד שלו, זה כבוד של העם. לכן אם הוא מוחל על כבודו, אין כבודו מחול. לא בגלל שהחשיבות של הכבוד שלו יותר גדולה מחכם. זה תירוץ של תוספות. כל פנים, אמרו לו לעמוד. אז הוא אומר לו, אני לא שואל אותך, אני שואל אותה. נפנה לימינו, כבשו פניהם בקרקע. נפנה לשמאלו, כבשו פניהם בקרקע. מה זאת אומרת? החכמים, ינאי המלך מסתכל לחכמים שבימין, הורידו את העיניים. החכמים בשמאל, הורידו את העיניים. כלומר, מפחדים ממנו, לא רוצים להגיד לו את ההלכה האמיתית, שהוא חייב לעמוד. אמר להם שמעון בן שטח, בעלי מחשבות אתם, יבוא בעל מחשבות ויפרע מכם. קילל אותם. רגע. יבוא בעל מחשבות ויפרע מכם. מיד בא גבריאל וחבטם בקרקע ומתו. כל הדיינים, סנהדרין, זה לא סתם, זה דיני נפשות פה. סנהדרין יושבים, מתו כולם. באותה שעה אמרו, מלך לא דן ולא דנים אותו, לא מעיד ולא מעידים אותו. כתוצאה מהמעשה שהיה, המעשה הזה, חכמים פסקו יותר, מלך אנחנו לא דנים ולא דן ולא דנים אותו, מלך ישראל. יש הבדל בין מלך ישראל לבין מלכי יהודה. מלכי יהודה דן ודנים אותו. מלכי ישראל, כלומר מי שלא משבט יהודה כמו זה ינאי וכאלו, לא דן ולא דנים אותו. בגלל שהם מסוכנים. למה מלך יהודה לא מסוכן? מלך יהודה, הגמרא אומרת,
מלכי בית דוד, דן ודנים אותו, דכתיב, בית דוד, כה אמר השם, דינו לבוקר משפט. זאת אומרת, יש, בתורה כתוב שיכול לדין, אנחנו לא יכולים לצאת נגד התורה, אבל מלכי ישראל, שהתורה לא דיברה בהם, אז אנחנו לא דנים ולא דנים אותו. על כל פנים אנחנו רואים מכאן, שמעון בן שטח, בואו ננסה קודם כל לסכם מה שאנחנו יודעים על שמעון בן שטח, כן? אנחנו רואים פה בגמרא, שמעון בן שטח, הוא יושב בבית הדין, הוא אומר צריכים להביא את המלך, לא מסתפק במשפט העבד, צריך להביא את המלך, מביא את המלך, המלך יושב, אומר לו מה אתה יושב, תקום. המלך אומר בונה, מה קורה פה? איפה הכבוד? מסתכל ימינה, מסתכל שמאלה, אף אחד לא מעז להגיד כלום. בא שמעון בן שטח, מקלל אותם והורג אותם, כביכול, בכללה שלו. זה מידת הדין בשיא הכוח, זה שמעון בן שטח, במידת הדין שאין כמוה. מתו. הגמרא אומרת, בא גבריאל וחבטן, בכללה שלו. מה ראינו מסכת קידושין? המלך, כן, מה היה עם המלך? המלך עומד לעשות מסיבה. תודה לשם שהוא ניצח במלחמה. בואו נזכור את הימים ההם. עושה יום העצמאות, עושה איזה יום ככה, ניצחנו במלחמות. מה קורה? כל החכמים באים, ואז בא איזה רשע אחד, אומר לו, אתה רואה את החכמים האלו? הם צוחקים עליך. הם לא שמחים בך בכלל. למה אתה אומר ככה? הוא אומר, תשים ציץ, ותראה מה הם יגידו לך. שם את הציץ, התחילו לדבר, הוא לא כהן, הוא כן כהן, הוא חלל, הוא לא בסדר, כן בסדר, התחילו לדבר עליו. אתה רואה? טוב, תבדוק, אתה באמת חלל? בדקו, מצאו, אין הוכחות. אמא שלו לא נשבעת ולא סיפורים. סתם מעלילים. מה עשה? הרג את כל החכמים. שמעון בן שטח ניצל בנס. למה? קרוב משפחה. יש עוד גמרא שם בקידוש, לא ניכנס כרגע, אנחנו נקרא עוד איזה גמרא אחת. קודם כל נסיים פה את הגמרא פה בסוטה. הגמרא מספרת, שמעון בן שטח, כן, הוא התחבא, ויהושע בן פרחיה ברח לאלכסנדריה. כי אהבה שלמה. סוף סוף עשו שלום. כן, הגמרא מספרת מסכת ברכות, שלא היה מי שיעשה זימון, ינאי המלך ישב עם אשתו, אילני, לא מצאו שיעשה זימון, בסוף הביאו את שמעון בן שטח, והוא הצליח איכשהו לעשות שלום, ואז שמעון בן שטח שלח מכתב לאלכסנדריה. מה הוא כתב במכתב? מיני ירושלים הר הקודש, ממני ירושלים הר הקודש, לך או לך אלכסנדריה של מצרים אחותי, בעלי שרוי בתוכך ואני יושבת שוממה. מה הכוונה בעלי? יהושע בן פרחיה יושב במצרים, באלכסנדריה. אז ירושלים היא קוראה לבעלה. בעלי, החכם הגדול, התנא הגדול שיושב במצרים, הוא בעלי. הוא יושב במצרים, ואני יושבת שוממה. אם אתם זוכרים, היה לנו שיעורים, כמה שיעורים שדיברנו, שארץ ישראל ועם ישראל זה כמו חתן וכלה. אז הנה יש לנו פה הוכחה נפלאה על הרעיון הזה, שארץ ישראל שהיא נמצאת לבד, היא כמו אישה גלמודה, אישה עגונה, כאלמנה, הייתה כאלמנה, מה שכתוב פה. אני יושבת שוממה, ובעלי יושב באלכסנדריה. ככה כתב שמעון בן שטח בשפה מליצית את הבקשה שלו שהוא יחזור. לא מדבר איתו על העלייה לארץ, לא מדבר איתו על זה. הוא אומר לו, בוא אני אסביר לך בדיוק מה שקורה. יהודי שנמצא בחוץ לארץ, זה משאיר את אשתו עגונה, זה הסיפור. אמר שמע מינה ולשלמה. הבין רבי יהושע בן פרחיה שכנראה אפשר לחזור. כי אתה הכלל האושפיזה. בדרך חזרה,
הגיע לאיזה מקום, לאכסניה. קם קמיו ביקרא שפיר. כיבדו אותם הרבה. עבדלי יקרא טובה. עשו לו הרבה כבוד. יתיב וקם משתבח, כמה נאה האכסניה הזו. אז רבי ישוע היה מודה לשם, תראה איזה יופי, איך הביאו אותנו, מקום כל כך יפה. כמה יפה האכסניה הזו. אמר לו אחד מתלמידיו, רבי, עיני הטרוטות, מה אתה אומר שהיא יפה? לא ראית את העיניים שלה? עקומות, מה יפה? אמר לו רשע, בכך אתה עוסק? על המקום. חרץ את דינו. רשע, בכך אתה עוסק? רש"י אומר שהייתה אשת איש. מה אתה מסתכל באשת איש? ככה אומר רש"י. בכך אתה עוסק, מסתכל באשת איש? מסתכל לה בעיניים, עיניים יפות, לא יפות. הפיק 400 שיפורי. הוציא 400 שופרות. ושמתה. מאיפה מצא 400 שופרות? אני לא יודע. מי תקע בהם? אני לא יודע. לא נשאר אף אחד. תארו לכם מה זה. כל חכם הוא חשוב עכשיו. אי אפשר לוותר על תלמיד. נדע אותו. ב400 שופרות. על מה? תסתכל לה בעיניים. בכך אתה עוסק? כל יומה אתה לקמה ולא קיבלה. התלמיד הזה היה חוזר ובא, מבקש מחילה, מתחנן, תחזיר אותי, תקבל אותי. לא, לא מקבל. יום אחד הבא קרא קריאת שמע. יום אחד היה קורא קריאת שמע, אתה לקמה. הבא בדעתה לקבולה. אותו יום הוא רצה לקבל אותו. אחבלה בידי. אמר רש"י, סימן לו ביד, שאני מוכן לקבל אותך רק שנייה. סבר מדחא דחלה, הוא לא הבין, למה הוא לא מדבר? חשב עוד הפעם דחה אותו. אזל, זקף לבנתה ופלחה. לקח לבנה והתחיל לעבוד אותה. ממש השתגע. מה עשה? לקח לבנה, אבן. התחיל לעבוד אבנים, עץ ואבן. אמר לו, חזור בך. עכשיו, כשהוא התחיל לעבוד עבודה זרה, אז רבי ישוע התחיל לבקש ממנו, בוא תחזור. אמר לו, כך מקובלני ממך. כל החוטא ומחתי את הרבים, אין מספיקים בידו לעשות תשובה. כלומר, הוא כבר הספיק לחטוא ולהחטיא את האחרים. אחרי כמה שנים? דאמר מור, כישף והסית והדיח והחטיא את ישראל. אותו האיש זה, כן? הוא מה עשה? עשה כישופים. והסית והדיח את ישראל והחטיא את ישראל. תניא רבי שמעון בן עזר אומר, יצר הרע, תינוק ואישה, תהיה שמאל דוחה וימין מקרבת. מי זה אמא שלו הייתה רב? מי אמא שלו? איך קוראים לאמא שלו? מרים. אשתו של רבי יוחנן. איזה רבי יוחנן? הלוא עבר את אברהם סיפור המקורי. כן. ממי? זה גמרא במסכת שבת, כל הסיפור, מי היה הבעל, מי היה האונס שאנס אותם, זה היה סיפור, לא חשוב לו כרגע. אנחנו נתעסק עם העניינים האלו בינתיים, לא מעניין אותנו מאותו האיש. הגמרא פה מסבירה שיצר הרע, תינוק ואישה, שמאל דוחה וימין מקרבת. אומר כאן רש"י, אומר כאן רש"י, יצר של תשמיש, תקרבנו בימין, שלא יקוץ בפריה ורבייה. יצר של תשמיש, זה דבר שבן אדם צריך לקרב אותו, צריך לקיים אותו, פריה ורבייה. וכן תינוק, פן יברח ויאבד עצמו. כועס על הילד, ויראה לו יותר מדי כעס, יאבד את עצמו. כן? היום יש לנו פירוש אחר ליאבד את עצמו. לאו דווקא שיש גם כאלו, סיפרו לי כמה סיפורים,
שילדים שדחו אותם ההורים שלהם, והתאבדו, ממש, באותו יום. אתמול מישהו סיפר לי. ואישה, אף היא דעתה קלה. אם ירדפוה, תצא לתרבות רעה. זאת אומרת, רש"י מסביר את זה כפשוטו. שמאל דוחה וימין מקרבת, מדובר פה בבן אדם שחטא. בן אדם שעשה איזה מעשה שראוי לרדוף אותו, ראוי להעניש אותו. גם כשהוא צריך להעניש, צריך לעשות את זה בשמאל דוחה וימין מקרבת. מצאתי מעם לועז, בספר מלכים, שהוא מביא איזה מדרש, אומר במלכים א' פרק י"ט, אומר המעם לועז, המוכיח צריך לדבר דברי התוכחה דברים רכים ונעימים, כמו שאמרו חז"ל. משל למה הדבר דומה? לבן שאמר לו אביו, לך לבית הספר. האבא שלח את הילד לבית הספר, והלך לו לשוק, והיה מתחיל לשחק עם הנערים. כלומר, הילד עזב את הבית ספר, לא הולך לבית ספר, מתחיל לשחק ברחובות. וידע אביו שלא הלך לבית הספר. ראה שהוא, הילד הזה מרמה אותו. מה עושה אבא כזה? ילד לא הולך לבית ספר, צוחק עליו, מה קורה? מה עושים? היה משמיעו דברים רעים, כלומר מוכיח אותו, לצוק עליו. אחר כך אמר לו, רחוץ ידך ובו סעוד עימי. זה יפה, לא? מה עשה? הילד, האבא שלח אותו לבית הספר, ואחר כך הוא רואה שהוא לא הולך לבית הספר, הוא מסתובב, משחק, הוא הולך למועדונים, הוא מטייל, לא יודע מה עושה. אז כשחזר הביתה, אמר לו, איפה היית? אמר לו, הלכתי לבית ספר. התחיל לצעוק עליו, וזה, דבר איתו דברי תוכחה. כשגמר, מה עשה? אמר, הולך תתרחץ, רחוץ ידיך, ובוא סעוד עימי. אומר המעם לועז, זה המדרש, בא ללמד אותנו, שמאל דוחה וימין מקרבת. גם כשהוא כועס עליו, מיד באותו מעשה, ימין מקרבת. לא אחרי שבוע. באותו עניין, באותו רגע שהוא כועס עליו, מיד אחרי כן ימין מקרבת. באמת שראיתי בספרים שמדברים על חינוך, שחז"ל פה מדייקים ימין ושמאל. למה ימין ושמאל? חוץ מהעניין ששמאל זה יד רכה, יד חלשה, וימין זה יד חזקה, זה בא ללמד אותנו שלקרב יותר חזק מאשר לדחות וכו'. אבל חוץ מזה, בהם חכמים ללמד אותנו שצריך לעשות את זה בשתי ידיים שונות. לא באותה יד דוחים ובאותה יד מקרבים. למה? כי נגיד עכשיו הוא כועס עליו שהילד הזה לא הלך בית ספר. אז אם הוא עכשיו הוא כועס עליו, לא הלכת לבית ספר, אתה לא בסדר בזה. מה הוא יגיד לו? ימין מקרבת. אם הוא יעשה את זה באותו יד שדוחה, באותו יד הוא יקרב. יגיד לו, כן, אני מבין, אתה לא הולך לבית ספר כי זה בית ספר ככה, קשה לך, אני מבין שאתה באמת, אז הוא מקלקל את התוכחה. ברגע שהוא אומר לו שזה בסדר, אז כל מה שהוא רצה להוכיח אותו נשבר. לכן אמרו שמאל וימין. הימין שמקרבת לא חייב להיות מאותו עניין. כמו שהמדרש מביא, בוא סעוד עימי, בוא נאכל ביחד. כלומר, ראיתי באחד הספרים שמספר על אחד הראשי ישיבות, שמאוד מאוד הצליח בישיבה שלו. מצד אחד הוא היה מסוגל לומר תוכחה, מצד שני התלמידים לא שנאו אותו, אהבו אותו והמשיכו לבוא לישיבה. אז אחד רצה לבדוק מה הסוד שלו. אז מה הוא ראה? הוא ראה פעם את הרב מוכיח איזה תלמיד, שבא מאוחר, הוא לא בא איזה יום לישיבה, סתם, באחר לתפילה, לא משנה, דברים כאלו. אז הוא בא, אומר לו, איפה היית? למה לא באת אתמול? ככה כזה. הוא
אומר, באותה שעה שהוא שואל אותו איפה היית, איפה באת אתמול, הוא מסדר לו את הצווארון מסדר לו את הצווארון שיעמוד יפה. הוא כועס עליו שהוא לא בא, אבל באותו עניין הוא מסדר לו את הצווארון. זה נקרא שמאל דוחה וימין מקרבת. שהילד, התלמיד, יודע שזה לא בא מתוך שנאה ולא בא מתוך כעס בעלמא, זה רק עניין ענייני. יש פה עניין שהוא צריך למחות בו. אז הוא מקבל את זה בצורה אחרת לגמרי, מאשר שזה נראה לו שהוא כבר הרים ידיים ממנו ולא רוצה לראות אותו ושונא אותו, משהו כזה. אז אנחנו רואים בעצם רבי יהושע בן פרחיה הוא תלמידו של מי? של שמעון בן שטח. שמעון בן שטח, כבר ראינו את מידת הדין שהייתה אצלו, ויש בירושלמי סיפור שקרה עם שמעון בן שטח גם כן, במסכת סנהדרין. כתוב ככה, שמה במסכת סנהדרין מדבר על שאלה כאשר העדים באו, העידו איזה דבר בבית הדין, אחרי שהם גמרו להעיד, הכל היה בסדר, בית דין פסקו את הדין, חייב מיתה. כן? אחרי שהם פסקו שחייב מיתה, מתגלה, העדים באים אומרים, סתם, צחקנו. אנחנו מתחרטים, לא העדנו שום דבר, זה הכל שקר. מה עושים במקרה כזה? זה לא זומן. לא באו העדים כנגדם, לא באו העדים אחרים, לא שום דבר, הם בעצמם מודים. אבל שזה בסוף זה הפה שאמר, לא, הפה שהגיד, לא חזר ומגיד. כיוון שהגיד, אין חזר ומגיד. אז זו מחלוקת בתלמוד. שנאמר, כתוב שמה, אי אפשר להחזירו. להחזירו אי אפשר. טוב. כתוב שם מעשה שהיה וכו'. עכשיו הגמרא מביאה סיפור על שמעון בן שטח. שמעון בן שטח היו ידיו חמומות. היו ידיו חמומות. עתה סיעת ליצנים, אמרי הבו עצה ניסוד על ברי ונקטילנה. שמעון בן שטח. היו ידיו חמומות. מה שאומרים היום, חמום מוח. קצר. קצר. 15 גם. היה דינים. היה בדינים. וגומר העניינים מהר. יש איזה סיפור שם בירושלמי גם כן, מחשפות שהוא הרג וזה, עשה איזה עסק, הרג שם את כל המחשפות. הוא היה גומר עניינים די מהר. אז היו ידיו חמומות. באה סיעת ליצנים, אמרו עצה, בואו נמצא עצה, נפטר, נעשה לו בחזרה גם כן איזה תרגיל. ניסוד על ברי ונקטילנה. נביא עדים, נעיד על הבן שלו איזה עדות, שקר, ונהרוג לו את הבן שלו. עשידו עלוי ונגמר דינו להרג. העידו עליו ונגמר דינו להרגה. מנפק למקטלה, בדרך שיוצאים להרוג אותו, אמרי למראה שקרין ענן. באו העדים, אמרו, אנחנו סתם צחוק, אנחנו שקרנים. בא אבוי מחזרתה,
רצה האבא להחזיר את הילד. אמר לו, אבא, אם ביקשת לבוא תשועה על ידך, עשה אותי כאסקופה. הילד אמר לאבא שלו, אבא, אם ביקשת לבוא תשועה על ידך, עשה אותי כאסקופה. זאת אומרת, אל תחזור בך. אתה פוסק שהדין הוא, שאחרי שהעדים העידו, נגמר, אין לחזור. אז אל תחזור בך. תבוא תשועה על ידך בזכות זה. אז התגלגל לרבי שמעון בן שטח, שהבן שלו נהרג, על לא עוול בכפו. סיעת ליצנים. למה הליצנים עשו לו? מידת הדין. זה המידת הדין הזו גרמה לינאי המלך להרוג את החכמים. מידת הדין גרמה שכל חכמים הסנהדרין שהיו בזמן יושב שמעון בן שטח, מהכללה שלו מתו. ראינו את זה, שהוא בזמן ינאי המלך הוא קילל אותם שבגלל שהם מחניפים לינאי המלך אז שיענשו, ובא גבריאל חבטם בקרקע ומתו. אחר כך יצא לו תלמיד, יהושע בן פרחיה, ראה שהתלמיד שלו מדבר על האישה, מסתכל בעיניים שלה, הוא מיד פירש את זה שהוא מסתכל בעיניים שלה מתאווה, והוציא 400 שופרות ושמע את אותו, ולא מוכן לשמוע אותו, לא לקבל אותו וזה. כמו שראינו, חטא והחטיא את ישראל, והסית והדיח, ומה לא עשה, עד היום הזה אנחנו סובלים ממנו, רק בגלל שתי ידיים שמאליות. איך אומרים לבן אדם שלא יודע לעבוד? יש לו שתי ידיים שמאליות. אסור לבן אדם שלו שתי ידיים שמאליות. שמאלית אחת. צריך שאדם יהיה לו יד ימין יותר חזקה מיד שמאל. ומה אנחנו רואים פה מהסיפור הזה בתלמוד ירושלמי? כמובן מי אנחנו שדבר על שמעון בן שטח? צדיק עצום. אבל אנחנו, איך אומרים, צריכים לקבל מוסר. זה המטרה. המטרה, שמעון בן שטח בסופו של דבר, כת ליצנים החזירה לו. ראתה שידיו חמומות, כל כך הרבה סבל וכל כך הרבה רע בא לעולם בגלל המידת הדין, אמרו בו מידת הדין, נעשה לו מידת הדין בחזרה ונראה מה. אחרי שמוצאים את הבן שלו להריגה, בא להחזירו. איך אמר לו הבן שלו, זה הכפרה. אני הכפרה, אני אהיה כאסקופה הנדרסת, אני אהיה כפרה בשבילך. זה שחז"ל אומרים, כל מי שדן לקו זכות, דנים אותו לקו זכות. כל מי שדן לקו חובה, דנים אותו לקו חובה. וכשבן אדם הולך במידת הדין, בסופו של דבר באים במידת הדין עליו, ואפילו יש נספה בלא משפט. אפילו שלא מגיע לו, הילד שלו לא עשה כלום. יש נספה בלא משפט, זה כתוצאה מזה שבן אדם דן את האחרים יותר מדי בגבורה, יותר מדי בדין, אז בסופו של דבר מידת הדין רודפת אחריו גם למעלה ממה שמגיע לו. כביכול, סתם לא עשה כלום הילד. זה דבר שמאוד צריכים להיזהר בדור שלנו, שברוך השם יש הרבה בעלי תשובה, הרבה כאלו, שלא תמיד הולכים בדיוק כמו שהראש ישיבה רוצה, כמו שהמורה רוצה, כמו שזה. יש היום כל מיני מכשירים, כל מיני דברים. ואני שמעתי מאחד מראשי הישיבות כאן באזור, יצא לי לפגוש אותו, ודיברנו, הוא אמר לי סיפור מדהים. הוא אומר, היה לו בישיבה תלמיד שהיה מקולקל, והיה לוקח, התברר שהיה לוקח תלמידים, מביא סרטים שעושים סריטות, כן? סרטים נוראים, היה מביא אותם, ורואה יחד עם החברים שלו בחדר.
כשהוא תפס את זה, זרק אותו לכל הרוחות. האבא בא, בוכה, אמר לו, אין לי מה לדבר איתך, לא רוצה לשמוע ממך, את הילד שלך קלקל לי את הילדים פה, אני לא מוכן לשמוע. מה עשה האבא? הלך לרב שטיימן שליטה. הלך לרב שטיימן. הרב שטיימן קרא לאבא, לראש ישיבה. קרא לו, הושיב אותו, וצעק עליו. סיפר לי מה שאמר לו, כאילו... בקיצור, כמה שהרב הזה אמר, אין לי שום הבנה בזה. איך אני יכול להחזיר ילד כזה לישיבה? אין לי שום הבנה בעניין הזה. אבל זה מה שהרב שטיימן רוצה, זה מה שאני אעשה, אין ברירה. אבל זה, כנראה הרב ראה לרחוק. בסדר, ילד חטא, קיבל את העונש שלו, יעשה תשובה, צריך לתת לו צ'אנס, שיעשה תשובה, קבל אותו. אנחנו רואים אלישע, בכל הסיפורים האלו, כן, כמובן כל דבר לגופו, ודאי. אז, אבל זה נותן לנו קצת הבנה איך גדולי הדור מסתכלים על הדור שלנו, לא ככה מהר, כל דבר קטן, זה דבר חמור ביותר, אבל לפעמים על דברים קטנים מזה, ראו שיש לו איזה מכשיר, שאני יודע מה, אמר משהו, התלבש איכשהו, הלך באיזה מקום, אכל באיזה מקום, על דברים כאלו זורקים ילדים ולא נותנים להם חזרה, ואז אנחנו רואים ילדים נאבדים, בעוונות הרבים, השם ישמור. אז זה צריך להיזהר מאוד, שתהיה שמאל דוחה וימין מקרבת, בוס עוד עמי, תן לו חיבוק, תן לו כמה מילים טובות, אתה תחזיר אותו, הרבה יותר טוב מלגרש. ברוך ה' אמן.